שלום חברים יקרים, אישה אחת שאלה את מוהראש, השאלה הזאת מובאת בשו"ת חסידות ברסלב. היא שאלה את הצדיק שהיא הגיעה לגור בארצות הברית והיא ממש בודדה, אין לה חברות שמדברות איתה והיא לא מוצאת קשר עם השכנות החדשות. אומר לה הצדיק, מדוע את מחכה שידברו איתך? מדוע את מחכה שיתנו לך תשומת לב וישאלו לשלומך? מדוע את לא תפתחי בשיחה עם השכנות החדשות, תתענייני בהם, תאמרי להם מילה טובה? מדוע את צריכה לקבל תשומת לב מהם? את תתני לאחרות. ואם תקדימי להם שלום ותתענייני בהם, את תראי שתוך זמן קצר יהיה לך הרבה הרבה ידידות. זה מה שאנו אומרים בתפילה, זורע צדקות, מצמיח ישועות. אדם שהוא זורע זרעים בשדה, מפזר זרעים לכל עבר. הוא לא יודע איזה זרע ייקלט באדמה ויצמיח יבול טוב, ואיזה זרע לא ייקלט בכלל, אבל הוא זורע, הוא זורק זרעים לכל עבר. ומה בסוף? אחרי שאדם זורע, צומח לו יבול גדול ובשפע רב. כך הוא האדם. אדם שנמצא בחברה והוא זורע צדקות, כל אדם שהוא פוגש ברחוב אומר לו מילה טובה, מחייך אליו, שואל בשלומו, הצדקות האלה מצמיחות ישועות. כי כשאדם, החבר, מקבל תשומת לב ממני, אז הוא נהיה יותר רגוע, יותר שמח, הוא חוזר הביתה, אז יש לו סבלנות יותר לאשתו, יותר לילדים, והוא מרגיש שהוא מעריכים אותו ומכבדים אותו, וכל האישיות שלו משתנה לטובה, ההתנהגות שלו יותר רגועה. וזה מה שאומרים בתפילה, זורע צדקות מצמיח ישועות. נאמץ אנחנו את המנהג הזה הטוב, להקדים שלום לכל אדם, לחייך, לפרגן, להגיד מילה טובה, ועל ידי זה שזורעים צדקות נצמיח בעזרת השם ישועות.